הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה, שיעור מספר 6. מספר מאמרים קצרים שמראים אחרי שבן אדם יש לו משכן, הוא צריך עדיין להכין את עצמו לקראת אותו משכן. מאמר ראשון, מאמר ערכי הבית. אומר הזוהר הקדוש, ביתו של אדם זו אשתו. יש, אשתו היא גם ליבו של האדם, אם לומדים בגוף אחד. ולפעמים יש בלב דברים לא טובים, דברים רעים. היום רואים כל מיני, היום אחרי הרבה לימודים והרבה חקירות והרבה בחינות, רואים כל מיני סוגי הפרעות בכל מיני בני אדם. הן הפרעות נפשיות והן הפרעות רוחניות. כל אחד יש הפרעות מיוחדות. שאפשר כבר לתת להם שמות. יש שני סוגי טיפולים בהפרעות האלו. טיפול אחד שהוא טיפול מקומי, כמו בגוף. כאשר כואב, נגיד לאדם יש, לאדם הפרעה כפייתית טורדנית, היום קוראים לזה OCD. אז רוצים לטפל בו, איך מטפלים בו בדרך כלל, כיום. נותנים לו קצת תרופות, CBT, עם יותר חשיבה, רוצים לטפל בו בצורה הזאת. למה? כי רוצים למקד את הטיפול בנקודה הזאת. להבדיל אם יש לו בעיות של פחדים, זה קצת קרוב, אבל יש לו בעיה של קשב וריכוז. אז עוד פעם רוצים לטפל בו בנקודה הזאת. אבל יש עוד דרך לטפל בדברים. יש דרך הוליסטית, שאם האדם יהיה מאוזן, אז כל הבעיות האלה גם ייפתרו. אפשר לנסות לפתור רק נקודה פרטית, אפשר לפתור נקודה כללית. אז הוא אומר, שלעיתים באמת יש צד רע, וצריך לשלם על הצד הרע הזה, וצריך איזה שהיא יגיע כדי לשלם על הנקודה הרעה הזאת. אם היא אישה מטוב ורע, ורוצה להמיר, אישה רעה בטובה, יפדה אותה מאותו רע. הוא רוצה לתת את הצעד הרע ולקבל צעד טוב, אז צריך לשלם על זה. אתה לא יכול להתלונן רק, למה לא נתנו לי רצון טוב, לב טוב, בית טוב, אישה טובה. אתה רוצה שתהיה לך אישה טובה? אתה רוצה שיהיה לך בית טוב? אתה רוצה לב טוב שיהיה לך? אתה צריך להתאמץ ולשלם על זה. אם היו אומרים לך, תמיר את האישה הטובה, ועל זה אין כסף, אין כסף שיכול להשוות לה. אשת חיל מימצא, אשת חיל עטרת בעלה. מי שגומל חסד עמה, אין ערך לשכר שלו. מי שחוטא לה, לאשת חיל שבאה מעץ חיים, אין ערך לעונש שלו. ולכן אדם צריך לראות. אם יש לו צד טוב, צד של ערך, של קשר להשם, של ברית, עם השם, כמו ברית התורה, שנראה בהמשך, אז שמה הוא צריך לתת כל מה שיש לו. שמה אסור לו לבגוד בנקודה הזאת. ודאי שצריך לפדות אותה מהסתרה אחר, וגם את כל מה שמשמש אותה. מי שאחר כך יורש, שימו לב, לא קונה, אלא יורש, כי כל מה ששילמת, אתה לא יכול הרי לשלם עליה. ממי אתה יורש אותה? מהקדוש ברוך הוא, שהוא אביך. איך הוא נותן לך את זה כירושה? נותן לך לב טוב. וברגע שיש לך לב טוב, לב שבא מצד השכינה הקדושה, אז היא לא צריכה פדיון. אתה לא צריך לשלם על זה. כי בלי יגיעה, אתה מוכן לעשות הכל. אתה לא מרגיש שאתה צריך לעשות יגיעה כדי ללמוד תורה, כדי לאהוב את הכלל, כדי להשפיע על הכלל. אתה לא מרגיש שאתה צריך להתאמץ כל כך. לא כל כך, בכלל, אתה לא מתאמץ. זה נעים לך. תחשבו על מי שאתם אוהבים, ואתם פועלים כדי שיהיה לו טוב. אתם נהנים מזה, להפך. אם לא נותנים לכם להשפיע, אז זה מפריע לכם. כי אתם רוצים להשפיע למקום של הכלל. לכן מי שיורש נשמה או רוח או נפש, איזושהי מדרגה רוחנית מן השכינה, אז היא אינה צריכה פדיון. כי השכינה נאמר לה,
למי אני אתן פדיון? לסית רערכה? שהם נתנו לי את זה? אומר, זה לא שלהם. אני השם, הוא שמי וכבודי לאחר, לא אתן. הפדיון שלה תלוי בקדוש ברוך הוא. איך ישראל ממשיכים אותו? את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, בכך שהם שומרים על הברית. יש לנו ברית עם הקדוש ברוך הוא. במה מתבטא את הברית? למשל, בקשר של תפילין, בשבת, שיש לנו ברית על בחינת השבת, בעוד של ימים טובים, ברית מילה, תורה, ברית התורה, ובעוד מצוות. בעצם במצוות התורה שקיבלנו על עצמנו, אנחנו משמרים את השכינה הקדושה, לא כי משלמים עליה. זאת אומרת שהמצוות הן לא תשלום כדי שיהיה לנו לב טוב, הן רק משמרים ומבטאים את הלב הטוב. אז אם בן אדם כבר מגיע ללב טוב שנקרא תרי"ג פיקודין, אז הוא לא מרגיש שהוא צריך לשלם כשהוא מקיים את התורה, להפך. הוא אוהב לקיים את התורה המצוות. העונש למי שפוגם הוא עונש שאין לו ערך ושיעור כמה הוא גדול. על המצוות יש לך ערך. אתה עושה מצווה, אתה מקבל את השכר. אז זו הבחינה הראשונה. מהו הערך של לב טוב? הלב הטוב שבא מעץ חיים אין לו שיעור. אם יש לך דברים רעים בבית, כדאי לשלם עליהם כדי לפדות את הטוב מהרע. זה גם נקרא העלאת ניצוצות. הדבר הבא הוא מה סוג התשלום ואיך אתה משלם. מאמר מחרים נכסיו לכהן, מחרים רכושו לכהן. כל חרם בישראל לך יהיה. למי? לכהן. זה מה שכתוב, כל פטר רחם לכל בשר אשר יקריבו להשם, באדם ובבהמה. רחם וחרם ורמח הם אותם אותיות, רש ממך את 248. אברהם גימטריה 248, שזה קרב ימין. הראשון שהוא מבחינת נביא, שנקרא נביא, מתי אדם ראשון גם היה נביא, אבל הוא הראשון שנקרא נביא. בעל תפילה, קו ימין, רמח זה מבחינת זכור, רמח מצוות עשה. אז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא ברוגז, רחם תזכור. כשאדם כועס, אז צד הבהמה שלו, דיינו, צד ההשתוקקות שלו, היא חרם. כעסת על משהו, זה לא שלך. תן אותו להשם. איך? תן אותו לכהן. לכן, אם אתה כועס, לכאורה זה שייך לסתרה אחר. זה לא שלך. אם אתה תיקח את מה שכעסת עליו, אז נתת את זה לצד הסתרה אחר שבך. ואז יגביר את הכעס שלך. אז כשאתה כועס, מה אתה צריך לעשות? לתת את זה לכהן. למה? כדי להכניע את הכעס. איזה מין פטנט זה? אם אני כועס עכשיו על זה שבן אדם לקח לי את הכוס נס קפה שלי, אז אם אני כועס, אז אני צריך לתת לו את זה. צריך לתת את זה לכהן, להשם יתברך, שהכהן מייצג לי אותו. אבל דווקא אז זה יותר קשה. אבל זה הפתרון. הפתרון שתוותר על מה שאתה כועס עליו. זה פטנט קשה, אבל זה הפטנט. למה? כי כשכעס על משהו נתעורר באותו אדם המרה, שהיא חרבו של מלאך המוות, בזה יהרגו אותך, אם לא תיתן את הרצון הזה. לכן, נתעורר אליו ברחמים, הימין, נתעורר אליו ברחמים, והכעס דשמאל נכלם. זה מה שכתוב ברוגז, רחם תזכור. תזכור שאנחנו צריכים להיכנס למידת הרחמים, כמו ביום הכיפורים, שמבטרים, אנחנו רוצים להיכנס לימין,
נכנסים לרחם של הקדוש ברוך הוא, מבטרים על האכילה, מבטרים על השתייה, מבטרים על התאוות. למה? כי אם אני לא מבטר, אני לא יכול להיכנס לנקודה הפנימית של השפעה, ואני לא יכול להשתמש ברצון הזה. אם נכנסתי למקום הזה ויתרתי, בסוכות אני עדיין ממשיך עם קו ימין, בונה את האמונה, אחר כך אני יכול להשתמש ברצון. אבל אם לא נתתי אותו, אני לא יכול להשתמש בו. כמו חוזר הנדחה. מי שכועס, אומר הזוהר הקדוש, יש בכעס סם המוות. שמעלה המשנה כתבו, כל הכועס, כאילו עובד עבודה זרה. משום שהסיטרא אחרא שמקבלת את הכעס הזה, היא משתלטת על האדם הכועס ושורפת באדם. באותה בהמה שנותן לכהן, אותו רצון, אותה תשוקה, אותה תאווה שנותן לצד ימין לכהן, נתפרש החרם ממנו. מי זה החרם הזה? סם הרשע, וענו כבר שלו שנקראת כללה. לפעמים בן אדם אומר, יש עליי כללה, אני לא יודע מה קורה לי, כל מה שאני עושה יוצא לי הפוך. ואם יש עליך כללה, אחד הדברים שבגללם יש כללה לאדם, בגלל שהוא כעסן, או שהוא כעס על משהו ולא ויתר על הרצון הזה. תוותר על הכעס הזה. כעסת על חברך, על אשתך, על ילדיך, על השכן, כעסת, תוותר על הרצון. שם תוותר על הרצון הזה. לכן כל חרם כזה צריך לתת לכהן, לקו ימין, שהוא שורף אותו באש ומחלהו מן העולם. ויש דשמאל שכחה בימין שהוא מים. על זה כתוב, וחמת המלך שכחה. מתי זה היה? חמת המלך שכחה. מי זה המלך? המלך אחשוורוש בפורים? מי זה? כן, קדוש ברוך. המלך זה צד ההבחנה של האדם, צד הפירוש שלו, מה שמוליך אותו. האם הפירוש שלי יהיה צד המלך או צד אחשוורוש? שתי סוגי פירושים. אם הולך לימין, לכיוון של אסתר, טוב, נדבר על זה בפורים, למה עכשיו? מאמר תרי ממאה, מאמר הבא. המצווה שלאחר זו זה להפריש תרומה גדולה. תרומה גדולה הולכת לכהן. כמה זה תרומה? תרי ממאה. תרומה מלשון תרי ממאה. מה זה תרי ממאה? אז משיב שתרומה צריכים להפריש. יש לך 100 קילוגרם חיטה, אתה צריך להפריש 2 קילוגרם חיטה. מי שרוצה לטעום מהתרומה, היא לא שייכת לך. רק כהן יכול לטעום מהתרומה. זר שבא לאכול מהתרומה, יומת. אסור לאכול מהתרומה. יש הרבה דינים, מה קורה אם נתערבבה התרומה בדבר אחר. אסור לך לאכול מזה. יש הרבה דינים וחילוקי דינים, מה זה אם זה כמעט תרומה, אם לא ידעת, אם כן ידעת. מסכת שלמה מדבר על תרומות. כדי לדעת איך להתנהל עם התרומה. מה זה מצד האדם תרומה? זה לתת מעצמך את הרצון שלך להשם. איזה רצון? את הרצון שנקרא בינה ומלכות. כאשר יש לנו קשר של אמונה עם השם, הקשר של האמונה מתבטא בקריאת שמה. בקריאת שמה, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, יש יחד 49 אותיות. אנחנו קוראים פעמיים ביום שמע ישראל, פעמיים ביום שמע ישראל זה פעמיים ממתת אותיות, זה יוצא 98 אותיות, צח. חץ שלוח. אותו חץ שלוח, אותו צד יחד, הם צד מה שהאדם מוכן לתת קריאת שמע, אבל יש לו שתי רצונות שהם נשארים אצלו. אבל הרצונות האלה הם לא שלו. הוא צריך לתת אותם לכהן, שחסרים הרי 2 ל-100. ומה זה 100? 100 זה גימטריה מודים. זה צד ההודיה של האדם. ש...
שצריך לתת את הכוח שלו למדרגת הבינה, שמדרגת הבינה היא זו שעוד באין סוף, עם הכוח שלה, המלכות החליטה על רצון ליתר דבקות. לכן האמונה שמייצרת יתר דבקות היא תלויה ביכולת שלנו לעלות למדרגת הבינה, להיות משפיעים. זה מה שאומר לנו, והיה באוכלכם מלחם ארץ, תרימו תרומה להשם. מה זה תרימו? הוא לנסה את האצבעות שהן 10 ספירות, בבחינת י' ק' ו' ק'. ומה עם בבחינת האדם? י' ק' ו' ק' במילוי אלפין. י' ק' ו' ק' במילוי אלפין הם 45. 45 זה מה? אומר, אם אתה רוצה לעבוד עם המה, דע לך שבבחינת מה באטבש הם 100. מה זה מה באטבש הם 100? גימטריה מה, אם אתה מסתכל על האותיות הפוך, זאת אומרת מהסוף להתחלה, אז אם א' זה 1, וב' זה 2 וכן הלאה, עד שתו 22, אז אם אתה מתחיל לספור מהסוף להתחלה, זה נקרא אטבש. שבמקום תף זה א', במקום שין זה ב'. אז אם נסתכל פה, האמת הכי טוב לרשום את זה בצורה כזאת. שיש לנו א', ב', ג', ד', ה' וכן הלאה. מם, נון וכן הלאה, עד צדי, קוף, רשין, טף. אז אם תלך אחר כך הפוך, א', ב', ג', ד', ה' וכן הלאה, מה יהיה פה במם? מם זה ה-13, יהיה י'. ואחר כך יהיה פה באלף, טף, שין, רש, קוף, צדי, וכן הלאה. זאת אומרת, במקום תף, במקום א' תף, במקום ב' שין, במקום ג' רש, וכן הלאה. אז מה יהיה במקום מם ה'? במקום מם, מה יהיה לנו? יהיה יוד. במקום ה' יהיה צדי. זה 10 פלוס 90, שווה 100. אז הוא אומר, המה באטבש הם 100. בכך ראינו סוד גדול, שאם אדם, שוב בגימטריה מה, כי מה זה בגימטריה אדם, שזה גם הוויה במילוי אלפין. אז מה זה הוויה במילוי אלפין? זה מראה את השורש של האדם שהוא זעיר אנפין, לכן זה מורה בהוויה, ואדם הוא מבחינת מה? הוא מבחינת נעלם. איך הוא, את הנעלם הזה, יכול להתקשר לבורא? על ידי זה שהוא יהיה אדם משפיע. ומאה זה השפעה. לכן אמרו לנו חז"ל, אל תקרי מה, אלא מאה. על זה, זה עונה על השאלה, ואתה ישראל, מה? השם אלוקיך שואל ממך. אל תקרי מה, אלא מאה. זאת אומרת שתשלים את בחינת מאה. לכן אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא. על שעשה אותו, אדם, דהיינו, גימטריה מה? וההודיה היא בבחינת 100 ברכות ביום. שמאה ברכות ביום זה שאתה מסתכל גם מלמטה למעלה ורואה שאתה צריך להקדיש את עצמך להשם. יש עוד סוגי תרומות, שאומר יש תורה, תרומה מן התורה, שזה תורה מם. תרומה אותיות, תרומה, תורה מם. מם זה כמו 40, שזה מדרגת בינה, שזה כמו הרחם, שזה כמו מם, זאת אומרת כמו 40 יום שמשה רבנו עלה לשמיים להביא את התורה. ובבחינת ה-40, כמו שאומרים שאדם צריך רק שמגיע לגיל בינה, שהיא גיל 40, יכול ללמוד זוהר או קבלה. זאת אומרת, עד שאדם מקבל בינה, זאת אומרת שהוא בא להיות משפיע, אז הוא יכול ללמוד קבלה.
אם הוא לא בא להשפיע, שלא ילמד קבלה. כמובן שגם בגיל 15 אפשר להיות משפיע, וגם בגיל 13 אפשר להיות משפיע. לכן, אדם צריך לראות שאם הוא רוצה להתקשר להשם, הוא צריך לתרום 2 מ-100, זאת אומרת, הוא צריך להיות משפיע. בלי להיות משפיע, שהסימן הוא 2 מ-100, אתה לא תוכל להתקשר להשם. הדבר הבא הוא להפריש מעשר, אבל זה נלמד כבר בשיעור הבא, כך למדנו מספר דברים היום. א', ערכי הבית, שבערכי הבית, ביתו של אדם זו אשתו, צריך להכין את ליבו ולהעריך את הלב הטוב כערך עצום וגדול. אם יש לך דברים רעים, תשלם עליהם. תשלם עליהם כדי לפתור אותם, כי אין דבר יותר גדול מלב טוב, שם אתה בכלל לא צריך לשלם, שם אין לך יגיע, כשיש לך לב טוב. אבל עד שיהיה לך לב טוב, תשלם. דבר הבא, איך אתה מתגבר על הכעס שלא תהיה עבודה זרה? על ידי זה שאתה מחרים את מה שאתה כועס עליו, אתה נותן אותו לכהן, אתה לא משתמש בו, הוא לא שלך. דבר הבא למדנו שיש עניין של תרומה, 2 מ-100, כדי להגיע למדרגת מודים, למדרגת קשר עם השם, אתה צריך להקדיש את הרצון שלך ולתת למדרגת הבינה לפעול בך, כך אתה מתקשר לאלופו של עולם, שזה גם, כמו ששי העיר פה, שאתה מוסיף את האלף למה, שזה נותן לך ממה 100, וזה באטבש 100, וזה מבחינת התרומה שהאדם נותן, שהוא מרים את המם. עד כאן היום. תודה.